אתם הייתם לוקחים את הדייט שלכם לבאר? אולי היום לוקחים למקומות אחרים, אבל בעבר, איפה שהכירו, הכירו בבאר. בואו נראה כמה דוגמאות. אנחנו מתחילים עם ספר בראשית. אליעזר, הבן של אברהם, הולך לחפש אישה ליצחק, הבן של אברהם. הוא מגיע לבאר ועושה מבחן לרבקה. הוא אומר, מי שתשאב לו מים, תשאב לגמלים שלו מים, אותה אני יודע שנוקח לאישה. רבקה עומדת בהצלחה במבחן. V1 גדול. המקרה השני, יעקב, אחרי שהוא גונב את הברכה מעשיו, הוא בורח ללבן. ואז הוא מגיע לבאר. שם בעצם כל הדיבורים. אם אתה רוצה להגיע לעיר, אתה הולך לבאר ואתה משומע את כל הדיבורים, והוא שואל את הרועים שם, איפה הבנות של לבן? אומרים לו, הנה, רחל מגיעה עם הצאן. יעקב, בניגוד לרבקה, הוא זה ששואב את המים, עוזר לרחל, ובסוף אנחנו יודעים, הוא מתחתן גם עם רחל וגם עם לאה. המקרה השלישי, ספר שמות. משה, אחרי שהוא הורג את המצרי וטומן אותו בחול, הוא בורח למדיין, ושם הוא פוגש בבאר את בנות יתרו. אחת מבנותיו של יתרו, ציפורה, הולכת ומתחתנת עם משה. שלושה מקרים, שלושה היכרויות.